נכון שזה סגנון מחול או טכניקה שממזגת את המזרח ואת המערב ביחד, ונכון שזה נקרא טרייבל פיוז'ן, אבל אני מרגישה שזאת, בראש ובראשונה, זאת אנרגיה. זאת אנרגיה שאיכשהו ממגנטת נשים מסוימות לסטודיו, ומה שיוצר אווירה מיוחדת שהופכת את כל המחוללות לשבט. זאת אנרגיה שמעבר לטכניקה שמוציאה מאיתנו תנועות יפהפיות, קיימת פילוסופיה נשית שמקבילה כל תנועה בחיים עצמם. למשל, כשאני מרחיבה את מנעד בית החזה שלי, אני מרחיבה בעצם את הבית של הנשמה שלי. תנועה איטית ומתמשכת, למשל, מקבילה לכוחו של הרגע הזה, להיות בנוכחות בכל רגע ורגע בחיים. רגע להשקיט את הקצב המטורף של החיים ולהיכנס למצב שפוי יותר, קרוב למרכז, לאיזון פנימי, לשקט מחשבתי, קרוב ללב. להיות מסוגלת לשלוט בכל חלק וחלק בגוף בנפרד ובכל החלקים ביחד בהרמוניה מושלמת, זאת עוצמה. במיוחד כשעושות את זה מספר נשים יחד. לרקוד מתוך שמחה פנימית זה לחיות מתוך שמחה. אחת בשביל כולן וכולן בשביל אחת. זאת האלה האמיתית.